שלום, קוראים לי יואב טפרסקי, אני סטודנט שנה ג' לתקשורת עם התמחות בשיווק, חטיבה במנהל עסקים ותוכנית מצטיינים בדיפלומטיה ציבורית. שמעתי על התוכנית ESG תוכנית המתמחים של ESG, ואני מאוד מאוד מעוניין להתמיין לתוכנית. זה דווקא נושא שאני פחות מכיר, ואני נורא שואף להכיר תחומים חדשים ובעצם לצאת מאזור הנוחות שלי. עד כה ברייכמן עשיתי 9 מועדונים שונים, תוכניות מצטיינים, הייתי בהרבה מאוד כנסים. אני שואף נורא להתקדם, ואני מאמין שזה פלטפורמה מדהימה בשביל זה. עשיתי גם כל מיני תוכניות ומלגות שונות, ויש לי הרבה מאוד רצון ומוטיבציה להמשיך להתקדם, ואני נורא אשמח אם תיתנו לי את הצ'אנס הזה ותקבלו אותי לתוכנית. תודה רבה.